התקשורת לא מגלה עניין מיוחד בהפגנות בשטחים הכבושים וגם נמנעת מלהציק ליער לפיד שמול ביתו מתקיימות הפגנות כבר שבועות רבים. עד שנופל לחיקה אייטם הסיסי. שתי אקטיביסטיות מאשימות שוטר על הטרדה מינית ליד ביתו של השר. אפילו תחקירני ערוץ 2 ישבו ברעש שהוקם ברשת. וכך מצאו את עצמם קרמן וספיר מול מגישי תוכניות הבוקר. העניין הוא שגם עבור קרמן וספיר לא ההטרדה המינית היא העיקר. הרי ברור שאסור לשוטר להעיר הערות סקסיסטיות ולעצור את המפגינות כי ביקשו גם לתעד את מה שקרה. על זה אין הרבה מה לחדש. אבל מה שהביא את הפעילות לשם מלכתחילה שוב לא נשמע. שמיעוט קטנטן של בעלי ממון וכוח מנצל את רוב משאבי האנוש, את רוב משאבי הטבע ומשאיר את רוב הרווח לעצמו, כמו גם את השליטה בכלי התקשורת שישרתו את הסדר הזה. שוטרים ועיתונאים עובדים מטעם, מבלי לתת על כך את הדעת.